קול אחר. להאזין לרדיו אחרת. מה אתה חושב על הבאת ילדים לעולם? אישית, ציבורית, בואי נתחיל. אישית אני לא אוהב ילדים. זה כמו עוגה חצי אפויה. תחשבי שנייה אחת שאת אוהבת עוגות. Okay. עכשיו, אם את אוהבת עוגות, אז את תרצי לאכול את העוגה כשהיא גמורה וכשהיא אפויה. אפויה בדיוק. ואת לא ממש טעים לאכול אותה כשהיא חצי אפויה, לפעמים גם את תקבלי כאב בטן. אותו דבר גם פה, אני חושב שאנשים, לא כולם, אבל חלק גדול מהאנשים בעולם, אנשים שמעניין לדבר איתם, מעניין ליצור איתם אינטראקציה, אבל לא כשהם בני שבע. אין לי מה לדבר על ילדים בני שבע. אבל צריך תהליך מסוים, גם אתה היית ילד. לא מעניין אותי התהליך. כאילו, אני לא טבח. אני אוכל עוגות, את מבינה? אם הייתי טבח... אני רוצה עוגות אפויות. אני חייבת לציין שלפני, נראה לי אתמול פרסמת על זה סטטוס, ופשוט כתבת נוסחה. כאילו, אם יש לך כסף, חץ, תביא ילדים, אם אין לך כסף, זה באמת כאילו כל כך... זה נקודה נוספת. נקודה נוספת, מעבר לזה שאני אישית לא... אין לי בעיה כספית להביא ילדים לעולם. אני לא רוצה ילדים, אני לא אוהב ילדים, זה לא מדבר אליי, הצעקות שלהם הן מחרישות לי את האוזניים, אבל זה, נשים את זה רגע אחד מתחת לשולחן, או נטטה את זה מהשולחן, ונדבר רגע אחד ברמה היותר מקרואית, ברמת הכלל. ברמת הכלל, אני חושב שבן אדם שכן רוצה ילדים, זה זכותו כמובן להביא אותם, אבל כדאי שיוכל לפרנס אותם, ולהביא לעולם ילד אני, זה פשע כלפי הילד, לא רק כלפיך. כלפי עצמך אתה רוצה לחיות חיים רעים, להתקרב, בסדר. אבל להביא לעולם ילד אני שלא יהיה לו סיכוי, בגלל שהוא אני, זה פשע. כי אני לא מוכן כאזרח משלם מיסים לממן את תאוות ההשתכפלות וההתעברות של אנשים שלא יודעים לשים קונדום בזמן. חד משמעית, אני אומר, זו דעתי. הפרטית. הפרטית, מדגיש.